טוב, יאללה, אפשר להתחיל. אוקיי, אז שלום לכולם שוב, אני אייל, ובעצם אני אחראי על כל נושא הקידום של הפרויקט הזה, שהאחריות שלי באינטרנט של ישראכרט, ואני פשוט אתחיל להציג את האופן שבו בעצם אנחנו יכולים, ולפעמים גם צריכים לפרסם את העסק שלנו ברחבי הרשת נקרא לזה. באופן כללי, אנחנו נתמקד בשני סוגים בעיקר של פרסום, אחד זה גוגל, והשני זה פייסבוק. אני מניח שכולם מכירים את שתי האפשרויות האלה, אבל אנחנו קצת ניכנס פנימה ונסביר איך זה עובד, ובסוף כמובן, או גם תוך כדי הוובינר הזה אפשר לשאול שאלות, ונענה על כל השאלה כמו שצריך, ובואו נתחיל. אוקיי, אז אנחנו נתחיל בנושא שנקרא גוגל אדוורדס. גוגל אדוורדס זה בעצם כלי הפרסום הגדול ביותר של גוגל. 60 מיליארד דולר הכנסות בשנת 2014 לגוגל, רק מגוגל אדוורדס, זה בעיקר בעצם המנוע, בעצם ההכנסה העיקרית שלהם, כמעט הבלעדית. עוד איזה נתון אחד, 80% מהישראלים מעידים שרכשו מוצרים ברשת, זה לפי סקר ב-2014, מה שמוכיח את הנתון הראשון. זאת אומרת, גם בישראל גוגל היא מאוד רווחית, מהסיבה הפשוטה שאנשים מפרסמים בגוגל, עסקים מפרסמים בגוגל, ואנשים משתמשים בכלי הזה בשביל לקנות מוצרים או שירותים, כמובן תלוי במה אנחנו מפרסמים. וזה עוד נתון, הוא קצת ישן, זה מ-2012, והוא גם עלה בצורה ניכרת עם מהפכת המובייל, אבל חשוב להבין, רוב הישראלים היום, זה כבר לא 44, זה מעל ל-60%, בעצם מחפשים מידע על מוצר לפני שהם רוכשים, אם זה שנכנסים לגוגל ובודקים את האפשרויות, או למשל מקומות כמו זאפ, או אתרי השוואות אחרים, או מחירונים. אבל באופן כללי הצרכן הישראלי הפך להיות יותר ויותר אחראי נקרא לזה, וגם רואים עלייה מאוד ניכרת בנושא הזה אחרי המחאה החברתית ב-2011, ואנחנו נתעסק עכשיו בנושא של גוגל. נתתי פה דוגמה קטנה איך נראה הדף של גוגל. זאת אומרת, אם מישהו מחפש לצורך העניין, לקחנו את הנושא של מנגל החצר, מישהו כותב בגוגל, בעצם במנוע חיפוש כמעט היחידי שמשתמשים בו בארץ, מעל 98%, אין בכלל משהו של אחרים. בעצם אני רוצה לקנות לצורך העניין מנגל החצר, אני כותב מנגל החצר, ובעצם אני מקבל תוצאות בגוגל. אם תשימו לב, ארבע תוצאות הראשונות זה בעצם תוצאות שהן ממומנות. מה הכוונה? זאת אומרת שאנשים שילמו כסף, ובשביל להיכנס למערכת שנקראת אדוורדס של גוגל, והם פשוט כתבו מודעה לצורך העניין, בחרו מילת מפתח שנקראת מנגל החצר, אחרי זה ניכנס קצת יותר לפרטים, וזה בעצם הדף של גוגל. תשימו לב, הדף של גוגל, כל החלק העליון, בצורה אפילו ניכרת, מוקדש למודעות הממומנות. שוב, מבחינת האינטרס של גוגל זה כמובן, זה האינטרס שלהם שככל שיקליקו יותר אנשים, ככה הם ירוויחו יותר כסף. ובדוגמה החמישית, זאת אומרת, בחץ החמישי אתם יכולים לראות דוגמה למשל מה שנקרא קידום אורגני. קידום אורגני, או שזה תוצאה אורגנית יותר נכון, זה בעצם, זה התוצאות שאם אנחנו דוחתים על התוצאה הזאת, בעצם אין תשלום לגוגל על זה, אין לזה עלות, אבל כמו שאתם שמים לב, גוגל מנסה כמה שיותר להדחיק את התוצאות האורגניות, בטח הן לא נמצאות למעלה, ונמשיך. אוקיי, אז כמו שהסברתי, הפרסום בגוגל הוא מונחה חיפוש. מה זה אומר מונחה חיפוש? עשינו דוגמה בנושא של נעלי כדורגל,
בוא נגיד שיש לנו חנות שמוכרת נעלי כדורגל של אדידס, לצורך העניין אפילו דגם ספציפי. זאת אומרת, אז אנחנו אמורים, או אנחנו יכולים להופיע תחת ביטויים מסוימים, זאת אומרת, שלל ביטויים, כאשר הראשון זה נעלי כדורגל, שזה ביטוי קצת יותר כללי. הביטוי השני שאנחנו נוכל להופיע בו זה נעלי כדורגל אדידס, השלישי זה נעלי כדורגל אדידס F50, ונתנו פה עוד דוגמה, למשל, לדוגמה שפחות אנחנו אוהבים אותה, זה נעלי כדורגל נייק. הסיבה, שוב, אין שום דבר נגד נייק, פשוט לצורך העניין אנחנו לקחנו דוגמה שיש לנו חנות שמוכרת נעלי כדורגל של אדידס, לצורך העניין F50. עכשיו, מה אנחנו בעצם רואים כאן? אפשר לפרסם בכל מיני צורות, זאת אומרת, אפשר לבחור ביטוי שהוא נקרא לו יותר כללי, שזה נעלי כדורגל, ביטוי כבר יותר ספציפי, נעלי כדורגל אדידס, ועוד יותר ספציפי, נעלי כדורגל אדידס F50, שזה סוג של, זה בעצם דגם, ולצורך העניין אנחנו בעצם יכולים לשים מודעה תחת כל ביטוי, אגב, מודעה שונה, זאת אומרת, לא חייב להיות שאותו נוסח של מודעה יופיע בנעלי כדורגל, נעלי כדורגל אדידס, ונעלי כדורגל אדידס F50, בדרך כלל הם יופיעו במודעות שונות. הדוגמה הרביעית היא דוגמה טובה למה שנקרא בשפה שלנו מילות שלילה. מה זה אומר? זה אומר שאם מישהו כותב נעלי כדורגל של נייק, אנחנו בעצם אין לנו את המוצר הזה, לכן אנחנו נעדיף באופן כללי, ככלל אצבע, לא לפרסם תחת את המותג הזה. זאת אומרת, אם מישהו מחפש נעלי כדורגל של נייק, אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שהוא באמת רוצה נעלי כדורגל של נייק, ומכיוון שאין לנו את זה בחנות, אז אנחנו ניקח את המילה נייק ונהפוך אותה למילה שלילית, אני אסביר בהמשך מה זה אומר, אבל באופן כללי אנחנו לא נרצה להופיע תחת הביטוי הזה. מה שחשוב בעצם להדגיש מאוד בנושא הזה, שככל שהקמפיין שלנו יותר מפורט, וזה בעצם אומר שלכל ביטוי שאנחנו רוצים לפרסם בו, תהיה מודעה שהיא מאוד מתאימה לביטוי הזה, אנחנו בעצם נצליח להגיע לתוצאות יותר טובות. ופה בעצם אני אראה לכם את הכלל הגדול של גוגל, איך הפרסום בגוגל בעצם עובד מבחינה טכנית אפילו, נקרא לזה. אז ככה, בעצם גוגל נותן את הנוסחה הבאה. QS הכוונה היא ל-Quality Score, זה אומר ציון איכות. לכל מילה ומילה שאנחנו בוחרים בקמפיין שלנו, יש לה איזשהו ציון שגוגל נותן לנו. אני אפרט תכף איך אנחנו מגיעים לציון הזה. כפול מקסימום ביד. מקסימום ביד זה בעצם כמה אנחנו מוכנים לשלם לקליק בצורה המקסימלית. לצורך העניין, אם אני מוכן לשלם 2 שקלים לביד, אז במקסימום ביד שלי יש 2 שקלים. ובעצם הנוסחה הזאת נותנת החישוב שבין הציון האיכות לבין הביד או הצעת מחיר שאני נתתי, בעצם שווה בעצם למיקום שלנו בלוח התוצאות של גוגל. זאת אומרת, אם נחזור אחורה שנייה, אז לצורך העניין המודעה של המסרגז גרילה היא המודעה שבמקום הראשון, גריל גז במבצע סוף הקיץ מודעה במקום השני, וגריל ויקטור היא שלישית וכן הלאה. אני אחזור לנוסחה ואני אסביר קצת יותר בפרוטרוט מה זה אומר ציון איכות. בעצם ציון איכות זה, לפחות מבחינתנו, אלה שמנהלים קמפיינים בגוגל ובמקומות אחרים, אבל בגוגל הדבר שהכי חשוב לנו כמנהלי קמפיינים זה שציון האיכות שלנו יהיה כמה שיותר גבוה. כי אם ציון האיכות שלנו יהיה גבוה, זה אומר שאנחנו נוכל בעצם לשלם יחסית פחות על כל קליק, ועדיין להיות ממוקמים במקומות הראשונים. אז איך ציון איכות נקבע? ציון איכות נקבע דבר ראשון לפי אחוז ההקלקה. מה זה אומר? בואו ניקח את הדוגמה שיש לנו נעלי כדורגל אדידס, מה שהיה לנו בדוגמה הקודמת, ובואו ניקח דוגמה שביום אחד 100 איש כותבים בגוגל נעלי כדורגל אדידס, והמודעה שלנו מופיעה בפניהם. אחוז ההקלקה זה בעצם, אם הקליקו עלינו 5 אנשים, אז אחוז ההקלקה שלנו הוא 5%. 10 אנשים, שיעור ההקלקה שלנו זה 10%, וכן הלאה. ככל שאחוז ההקלקה הזה גבוה יותר, ככה הציון שלנו בעצם יטפס מעלה. הדבר השני זה הרלוונטיות.
רלוונטיות הכוונה בגוגל זה בעצם איזושהי בדיקה שהוא עושה ממש בעניינים של מילי שניות, לגבי ההתאמה בין הביטוי שהגולש כתב לבין המודעה ולדף הנחיתה, ואני שנייה אסביר על הנושא הזה. לצורך העניין, הגולש כתב נעלי כדורגל אדידס, ואנחנו בעצם כתבנו מודעה שבה אנחנו מתייחסים, אנחנו מוכרים נעלי כדורגל אדידס לצורך העניין, ואנחנו גם, מי שלוחץ קליק על אותה מודעה, בעצם אמור להגיע לאותו סקשן אצלנו באתר, שהוא נעלי כדורגל אדידס. ברגע שאנחנו בעצם רלוונטיים בכל שלושת השלבים האלה, זאת אומרת, יש התאמה בין מה שהגולש כתב לבין מה שאנחנו כתבנו במודעה ובין מה שאנחנו בעצם, המקום שבו אנחנו מנחיתים אותו, הרלוונטיות שלנו עולה, ולכן ציון האיכות שלנו גם עולה. הדבר הרביעי זה איכות דף הנחיתה. זאת אומרת, גוגל מסתכל על דף הנחיתה מכל מיני כיוונים, גם במובן הטכני, כמה זמן למשל לוקח לעמוד נחיתה להיטען, כמה הוא ברור, כמה הוא מסודר. במקרה הספציפי הזה של החנויות של ישראכרט, אז כמובן אנחנו בנינו את החנויות האלה, בכדי שאיכות דף הנחיתה יהיה הגבוה ביותר שאפשר. כמובן, אם אני אמכור, לא יודע, אנחנו נמכור מטריות וננחית לדף של עגבניות, אז מן הסתם האיכות דף נחיתה קצת תרד, אבל זה מגיע לרלוונטיות. אבל באופן כללי, האתרים האלה בנויים בצורה כזאת גוגל פרנדלי. זאת אומרת, אנחנו, כשבנינו את המערכת הזאת, הקפדנו שכל האתרים שאנחנו בונים, הם יהיו בעצם מותאמים לדרישות של גוגל. אוקיי, אז זה גוגל, היה, אנחנו נחזור אליו באיזשהו אופן. עכשיו אני אעבור שנייה לנושא פייסבוק. ככה. אז לצורך העניין, אם דיברנו בעצם על... אם בעצם דיברנו על גוגל כמקום שהוא מונחה חיפוש, זה אומר שבעצם האנשים נכנסים למנוע ובעצם נקרא לזה במרכאות כבוד צועקים את מה שהם רוצים או מה שהם צריכים, הם ממש מודיעים לנו שהם צריכים את זה. בפייסבוק הפרסום עובד בצורה שונה. אני קצת אעבור על נתונים בפייסבוק, להבין איזה כוח עצום יש היום לרשת החברתית הזאת בישראל. אז 3.3 מיליון ישראלים משתמשים בפייסבוק בכל יום, זה נתון מדהים. אם תורידו אנשים מבוגרים או צעירים מדי, זה ממש, לדעתנו, זה משהו כמו 50% מהאוכלוסייה, אפילו יותר. נתון חשוב מאוד, 3 מיליון מתוכם מהמשתמשים היום בישראל מגיעים לפייסבוק מהמובייל. זאת אומרת, בפייסבוק באופן ניכר השימוש במובייל, בטלפון הסלולרי, הוא בפער עצום מגוגל. אפרופו, אם כבר אנחנו מדברים, אז בגוגל המספרים הם יותר חצי-חצי, משהו כמו 50-50, עם נטייה כבר עלייה של המובייל על חיפושים בדסקטופ, זאת אומרת, במחשבים נייחים או ניידים. עוד דבר שגילינו, זאת אומרת, זה מחקרים שעשו, ש44% מהישראלים מתארים את פייסבוק כמקור המועדף לגילוי תוכן ושירותים. זאת אומרת, פייסבוק הפך להיות לא רק רשת חברתית, אלא גם קצת רשת צרכנית, ובעצם כן הגולשים סלש הקונים מביאים איזשהו קשר ואיזשהו עניין, ומחפשים להבין מול החברים שלהם מה בעצם כדאי או לא כדאי. וזה נתון שהוא שיא עולמי באופן ניכר מעל כל ארצות העולם. הזמן שישראלים משתמשים בפייסבוק הוא עצום, הם נכנסים המון פעמים, אנחנו וגם אתם כנראה נכנסים המון פעמים לפייסבוק במהלך היום, כל הזמן מתעדכנים, וזה נצבר לכמות כמעט בלתי נתפסת של שעתיים, כמעט 3 שעות של בהייה ברשת החברתית.
טוב, אז בואו נראה קצת גוגל, סליחה, פייסבוק, איך זה נראה פרסום בפייסבוק. זה בעצם, זה פרסום שהוא דסקטופ, זאת אומרת שזה כשאני גולש דרך מחשב. אם תשימו לב, יש כאן שני חצים שבעצם מעידים על מודעות של פייסבוק בתוך הדף שאנחנו רואים. אם אנחנו נסתכל בטלפון סלולרי בפייסבוק, אז בדרך כלל המודעות יופיעו תוך כדי הגלישה, זאת אומרת, הם לא בצד, אלא בתוך הגלילה שאנחנו גוללים את הדף פייסבוק שלנו, אז יופיעו גם המודעות אחת לכמה פוסטים. מה גם שככל שאנחנו גוללים יותר, יופיעו יותר מודעות, אין שם הגבלה. אם בגוגל יש למשל דף אחד, שהוא לא ממש, שבשביל לעבור אליו צריך ללחוץ על כפתור ולעבור לדף 2, בפייסבוק זה פשוט אפשר להמשיך לגלול את האצבע בדרך כלל או עכבר למטה. מה שחשוב להבין בפייסבוק, שהפרסום בפייסבוק הוא מונחה קהל יעד. מה הכוונה? אנחנו חוזרים לדוגמה של הנעלי כדורגל של אדידס. אם אני רוצה לפרסם נעלי כדורגל של אדידס בפייסבוק, אני בעצם צריך להגדיר מי הקהל יעד שלי. למשל, רוב הקהל יעד שלי, או כל הקהל יעד שלי, הפרסום שלי יופנה לגברים. זאת אומרת, אני יעדיף לפרסם מול בדפי פייסבוק של גברים ולא של נשים מן הסתם, ומן הסתם אני גם לא אשתמש בנשים בתחום הזה. למשל גיל, זאת אומרת אני יכול בפייסבוק להגביל את הגיל שבו אני מציג בפני האנשים את המודעה שלי, לצורך העניין אם אנשים משחקים בממוצע עד גיל 35 או משהו כזה, אז אני אקפיד להציג בפניהם את המוצר שלי, ואנשים מבוגרים יותר לא יראו את המודעה. ועוד דבר זה איזשהו הקשרים שאנחנו עושים, למשל קבוצות מסוימות, אז בחרנו פה קבוצה של נקראת מדינת הכדורגל, בעצם האנשים האלה אנחנו יודעים שהם משחקים כדורגל, משחקים כדורגל, ואנחנו רוצים, מן הסתם נרצה לפנות אליהם ולמכור את הנעליים. וזה בגדול הפרסום בפייסבוק, שחשוב להבין שעובדים פה דרך בעצם איזשהו פילוח של קהל יעד. זאת אומרת, זה גם ברגע שנעשה את הקמפיינים, אז אנחנו נשתמש המון בבריפים ובשאלונים בשביל למצוא את הקהל יעד הבאמת מתאים. דבר נוסף שאני העליתי כאן, כן. יש לנו שאלה, אם אתה מדבר על זמן דרך הדף העסקי. כן, בהחלט. בוא נגיד שלא חייב להיות דרך הדף העסקי, זה יכול להיות גם דרך דף פרטי, זה לא חובה שיהיה דף עסקי לכל חנות. בדרך כלל כדאי, זאת אומרת, אבל הניהול הטכני לא חייב לעשות דרך דף עסקי. זאת אומרת, לצורך העניין, אם אני מפרסם הודעה בפייסבוק, ואנשים לוחצים, לצורך העניין, הביעו התעניינות ולחצו על הודעה, אני לא מפנה אותם לדף העסקי בפייסבוק, או אני לא חייב לעשות את זה, אני מפנה, זאת אומרת, הקליק הזה יעביר באופן ישיר לאתר, ולצורך העניין, לחלק באתר שרלוונטי לפרסום שלי. אז אפשר דרך הדף העסקי ואפשר לא דרך הדף העסקי, זה לא חובה. בדרך כלל כדאי שיהיה דף עסקי לחנות, זה משהו שהוא רק יכול להוסיף, מן הסתם, אתה יודע, מתחילים עם חברים משותפים, קרובי משפחה, ואז אפשר את המעגלים האלה להרחיב ולהרחיב, וזה בעצם פרסום שהוא לא עולה כסף אם אתה בונה דף עסקי טוב ומעלה פוסטים פעם בשבוע, שבועיים, אז אתה יכול לקבל בעצם פרסום ללא עלות. וחשוב להבין את זה, כי כדאי מאוד שיהיה דף עסקי לכל עסק. מן הסתם זה יגיע רק לחברים שלנו, והפרסום מגיע לקהל הרבה יותר גדול, המספרים שונים לחלוטין, אבל זו אופציה שהיא חשוב, לא שווה לוותר עליה, זאת אומרת, זה משהו שכדאי לעשות, ותמיד טוב למיתוג. טוב, אני אחזור קצת לגוגל, בעצם לאיזשהו, איזשהו אלמנט בגוגל, או איזושהי אופציה בגוגל שהיא מאוד מאוד חשובה היום, ומשתמשים בה באופן כמעט גורף, וזה נושא הרימרקטינג. זה משהו
חשוב לי מאוד להדגיש בפני אנשים שרוצים לפתוח חנות, כי בעצם אנחנו מתנהלים באיזשהו דו-שיח עם הגולש או עם הקונה הפוטנציאלי, בלי שאנחנו בעצם חלק מהדו-שיח, אלא רק האתר שלנו, או המודעה שלנו, או הפרסום שלנו. ולכן ייכנסו לצורך העניין, אנחנו נצא מנקודת הנחה שנכנסים אלינו 100 אנשים ביום לחנות האינטרנטית שלנו, ובוא נגיד ש10 אנשים קנו מוצרים, אבל יש עדיין 90 איש שהיו אצלנו בחנות, ראו את המוצרים שלנו, חלקם יותר זמן, חלקם פחות זמן, אבל לא קנו. עכשיו, חשוב לנו בעצם, האנשים האלה, יש הרבה מאוד אנשים שעושים בדיקות, ועושים השוואות בין מחירים, ומסתכלים, ולא תמיד מקבלים החלטה באותו רגע, ובעצם הכלי הזה הוא נותן לנו איזושהי אפשרות לא לאבד את האנשים האלה, לא לאבד קשר עם האנשים האלה. אז מה בעצם זה אומר? בעצם כל מי שנכנס אלינו לחנות, יש אפשרות היום להכניס מה שנקרא קובץ קוקי, זה בעצם קובץ שמתלבש על הדף דפן שלו, ולכן, וכאשר הוא נכנס אלינו לחנות ולא קנה, זאת אומרת, לא הגיע לדף הרכישה הספציפי אצלנו, ולא שילם על המוצר שהוא קנה, אז בעצם אנחנו מכניסים אותו לאיזשהו מאגר של לקוחות, זה נקרא קהל, והקהל הזה בעצם ימשיך לגלוש באינטרנט, לצורך העניין באיזשהו אתר פה, אני חושב שזה אקסנט או משהו כזה, האתר הזה, ובעצם אנחנו נוכל, אני נלחץ שנייה על הכפתור, אתם רואים את שני הבאנרים האלה, זה בעצם מודעה שהיא מודעת תמונה, ובעצם שני הבאנרים האלה זה מה שנקרא רימרקטינג. זאת אומרת, נכנסנו לאתר של מירב פרלמן, הום סטיילינג, עיצוב והלבשת בתים, והיא הפעילה רימרקטינג, ולכן כשאנחנו בעצם גולשים בכל אתר, אני יכול לקרוא על ספורט, אני יכול לקרוא על חדשות העולם, כמעט בכל האתרים בארץ, בטח בגדולים, זאת אומרת, ynet, וואלה, כל העיתונים ומאקו, זאת אומרת, ממש רוב האתרים הענקיים שיש להם טראפיק גדול, הם בעצם נותנים את האפשרות הזאת, נותנים לגוגל מקום להכניס את הבאנרים האלה, ובעצם כשאני הייתי בחנות, לא קניתי, אבל אני פתאום מתחיל לראות עוד ועוד פרסומות של החנות שמתאימות בדיוק בשבילי, ולכן הסיכוי שאחד, אני אחזור לחנות הוא גבוה, ושתיים, העלות הזאת של אותו קליק של רימרקטינג היא יחסית מאוד נמוכה. זאת אומרת, אם אתם זוכרים את העלות של גוגל שנקבעת על ידי ציון איכות ועל ידי מקסימום ביד, אז פה אפשר, בדרך כלל העלויות של הקליקים הם אפילו ברמה של פחות משקל, משהו כמו 70-80 אגורות, מה שבעצם נותן לנו אפשרות שאותו גולש שהיה אצלנו בחנות, בסופו של דבר כן נקנה את המוצר, אבל העלות של להביא אותו לחנות תהיה נמוכה. אני מקווה שאני מובן, אם לא תשאלו הרבה שאלות, אני פה לענות על כל השאלות. עוד דבר שרציתי להסביר זה קצת מה אנחנו נותנים בחבילת המקצוענים, שזה בעצם החבילה שבה אני נכנס לתמונה. אז ככה. אז בעצם אנחנו בשלב הראשון, כמובן ביחד עם איזשהו שאלון ובריף, ולעיתים גם שיחות, ודי תמיד גם שיחות עם בעלי חנויות, אנחנו בעצם בונים קמפיין פרסומי. שלבנות קמפיין פרסומי בעצם מצריך מאיתנו כמה דברים. הראשון זה מחקר מילות מפתח. מה הכוונה במילה מחקר מילות מפתח? זה בעצם איזשהו מחקר שאנחנו עושים, איזה מילות מפתח רלוונטיות אלינו ואיזה לא, ולפי זה אנחנו בונים, בשפה שלנו נקרא קבוצות מודעות, אבל לצורך העניין יש מילת מפתח רלוונטית, אני חוזר על הנעלי כדורגל של אדידס, אז מילת מפתח שאנחנו בוחרים זה נעלי כדורגל אדידס, ויהיה מודעה שמותאמת אליה, וככה הקמפיין בעצם נראה בנוי מהרבה מאוד קבוצות מודעות, שוב, כמובן תלוי במוצרים שיש. שלב שני זה אנחנו בעצם בונים את המודעות עצמם, אנחנו
תמיד מנסים קודם כל להביא את הגולש להרגיש משהו, זאת אומרת לייצר איזשהו דו-שיח בעצם בינינו ובין הגולש, מבלי שאנחנו בעצם יכולים לדבר. אז המודעה היא מאוד חשובה, איך היא כתובה, האם היא פונה לאזור הרגשי של הגולש, אולי לאזור השכלתני של הגולש. בדרך כלל, או אפילו כמעט תמיד, אנחנו תמיד בונים שתי מודעות. לצורך העניין, מודעה אחת תקרא ל-A, היא מודעה שבעצם נגיד תדבר על נושא המחיר, מודעה B, לצורך הדוגמה, תדבר על נושא האיכות. ואז מי שיכתוב נעלי כדורגל אדידס, בעצם פעם אחת יקבל את מודעה A, ופעם שנייה יקבל את מודעה B. זה נקרא בשפתנו A-B טסטינג, ומה בעצם זה עושה? אנחנו בעצם... רגע, בעיה טכנית? אוקיי. דקה. אין בעיה. מה היה? שמעת אותנו? מעולה. בואו נמשיך. אוקיי, אז אז הייתי בעצם במודעות, בעצם כל מילת מפתח תפעיל שתי מודעות, באופן הבא 50% מהפעמים יופיע מודעה A, 50% מהפעמים האחרות תופיע מודעה B. הסיבה היא פשוט, אם אני חוזר לציוני איכות, אחוז ההקלקה. יכול להיות שמודעה בנוסח מסוים תיתן לנו אחוז הקלקה גבוה יותר, ואני אמשיך ואגיד, אם כבר יש את השורה השישית, מתקוב ומקו המרות, אז יכול להיות שמודעה מסוימת תיתן לנו המרה טובה יותר. המרה, אגב, זה אומר קנייה, זאת אומרת, בן אדם נכנס לאתר, רכש, שילם בעבור מוצר או שירות, כל אחד והאתר שלו, אבל הוא נכנס וקנה לצורך העניין את אותם נעליים, אז בעצם אנחנו מטמיעים איזשהו קוד מעקב המרות, ואז אנחנו יודעים בעצם מאיפה הוא קנה את הנעל הזאת. זאת אומרת, איזה מסלול הוא עשה, הוא חיפש את המילה הספציפית הזאת, הוא קיבל את המודעה B לצורך העניין, הגיע לאתר ויצר קנייה. זאת אומרת, זה משהו שנותן לנו הרבה מאוד אינפורמציה, ובעצם הסטטיסטיקה הזאת בעצם נותנת לנו, בסופו של דבר, זה מה שעושה קמפיין מוצלח לקמפיין לא מוצלח, בסופו של דבר זה עלות גיוס הלקוח. כמה עולה לי בשקלים למכור מוצר ספציפי. זה הרעיון. ניתוח קהל יעד כמובן זה יותר רלוונטי לפייסבוק, זה בעצם להבין מי הקהל יעד שלנו, באיזה גילאים הוא, איפה הוא נמצא, איזה דברים הוא אוהב, איזה דברים הוא לא אוהב, איזה אזור גיאוגרפי לצורך העניין, אם זה רלוונטי במשהו, אז גם אזורים גיאוגרפיים. בעצם אנחנו מנתחים את הקהל יעד ובונים קמפיין שהוא באמת מכוון לאותו קהל יעד שבחרנו בפייסבוק במקרה הזה. עכשיו, בחוויית המקצוענים חשוב להדגיש, בעצם מהתשלום שאתם משלמים, בעצם 900 ש"ח יש תקציב חודשי לקליקים בגוגל או בפייסבוק. המון שואלים אותי כמה יעלה כל קליק, אז התשובה היא, זה ממש משתנה. יש ביטויים שהם הרבה יותר תחרותיים, ואז יש להם מחיר קצת יותר גבוה, יש ביטויים שהם פחות תחרותיים, המחיר יהיה יותר נמוך, אז זה ממש תלוי כל אדם וכל חנות במוצרים שלה, אבל זה סכום שאנחנו מאמינים שהוא מספיק בכדי לייצר תנועה באתר, וכמובן אנחנו מקווים גם מחירות, די בטוח שזה גם יביא מחירות. הדבר בעצם שאנחנו נעשה ביום יום אצלנו, זה בעצם ניהול מקצועי של קמפיינים. ובעצם מה הכוונה בנושא הזה? זה בעצם מה שנקרא אצלנו עבודת אופטימיזציה. כל הזמן הציונים, אם אתם זוכרים את השקף של גוגל, כל הזמן אנחנו מדברים על ציונים, ציוני איכות. ציוני איכות כל הזמן יכולים להשתפר, זה משהו שהוא מאוד דינמי, הוא יכול לרדת, יכול לעלות, צריך כל הזמן להיות איתו בעצם במעקב.
בתוך החוויית מקצוענים, החלק הזה שאתם משלמים על הניהול זה 200 שקלים לחודש, בעצם מתוך ה-1,100 שקלים של התקציב הפרסומי, וזו העבודה שאנחנו עושים, וכמובן שיהיו בטח שאלות, אז אני אשמח לענות. עכשיו, יש עוד איזושהי חבילה, שחבילה מורחבת, זה בעצם לאיזושהי בנייה קצת יותר אישית של הקמפיין, זאת אומרת, אם יש למישהו רצון גם להשקיע לתוך סכומים שהם מעל 900 שקלים, ויש כל מיני אפשרויות גם בתוך פייסבוק, גם בתוך גוגל וגם בשילוב ביניהם, שאפשר להוסיף, אז רימרקטינג מן הסתם יהיה בחבילה המורחבת. הבאנרים עצמם, אנחנו צריך להכין אותם לרשת המדיה של גוגל. רשת המדיה, הכוונה היא לכל האתרים שעובדים עם גוגל ונותנים להם לפרסם שם הבאנרים. ושוב, אפשרות לתקצוב אישי, זאת אומרת, אפשר לבוא, לייצר איזשהו תוכנית פעולה או ממש אסטרטגיה שיווקית ולתקצב אותה בצורה הנכונה, זאת אומרת, לצורך העניין, אם יש לי תקציב של 2,000 ש"ח, אז אני רוצה 1,500 ש"ח לשים בגוגל ו-500 ש"ח לשים בפייסבוק, או כל דבר אחר, זה חלק מהחבילה המורחבת יותר. וזהו, אתם מוזמנים לשאול שאלות, אני כאן, ואני אשמח לענות. יש לנו שאלה ראשונה, תוכל להסתכל בצד שלך, מנטע כרמלי. כן, אני... בוא נקרא לכולם את השאלה ונענה להם על זה. רגע, אני לא רואה את השאלות כל כך. אני אקריא לך. איך להשתמש פרקטית במילות מפתח? איך דרכן זה מקדם את המוצג, מותג, אתר? שותלים אותן בתוך קמפיין כדי שגוגל יקפיץ אותן בתוך הקידום האורגני? כן, אז קודם כל, ביטויים כאלה לא קשורים לקידום האורגני. קידום אורגני וקידום ממומן זה שני נושאים שונים. אנחנו לא עושים, זאת אומרת, הוובינר הזה לא מדבר על קידום אורגני, אז זה כן מדבר על קמפיין ממומן של בעצם המודעות האלה. וזה גם לא ישפיע על הקידום האורגני. צריך להבין שבחיית גוגל זה שני נושאים שונים לחלוטין, יש שם כללים שונים לחלוטין, קידום ממומן וקידום אורגני, ובגדול, בכדי שהוא יקפיץ אותם לתוצאות הראשונות, אז צריך לבנות מודעה, כמו שהסברתי, ברגע שיש לנו מילת מפתח נכונה, ומודעה נכונה, ואתר שמגבה את המודעה ואת הביטוי חיפוש, אז מן הסתם הציון שלנו יהיה גבוה יותר, ולכן אנחנו נהיה ממוקמים במקומות הראשונים. עוד שאלות? תוכלו לכתוב בצד ימין של התוכנה, יש מקום לשאלות. יש מישהו שרוצה שאני ארחיב על איזשהו נושא, גם אפשר. אם מישהו לא הבין, הוא רוצה שאני אחזור על משהו. יש לנו את ענבל, היא מנסה לשווק קורסים וסדנאות. תן איזה טיפ קטן. קורסים וסדנאות. אוקיי, אז קודם כל תלוי איזה קורסים ואיזה סדנאות, אבל באופן כללי, הגישה צריכה להיות, בטח בגוגל, היא גישה של לא לנסות לתפוס יותר, זאת אומרת, לא לנסות לתפוס ביטויים כלליים מדי. לצורך העניין מישהו כותב קורס וסדנאות, או קורס אוכל וסדנת בישול לצורך העניין, אז אם אנחנו לא רלוונטיים לנושא הזה ואנחנו עושים קורס רקמה או תפירה, אז מן הסתם המילים, אין טעם להיכנס לפרסום כזה באופן כוללני, אלא מאוד פרטני. הכוונה היא בעצם שאם יש קורס ספציפי, לצורך העניין קורס בישול, אני לא יודע איזה קורסים ענבל עושה, אבל לצורך העניין יש לה קורס סדנת בישול, אז רק מי שכותב סדנת בישול צריך בעצם לראות את המודעה שלה. כל מי שכותב את המילה סדנה, או מתכונים, או בישול פרווה, או לא יודע מה עוד, אז לא להתפתות ולהיכנס גם לביטויים האלה, כי מה שיקרה, בעצם אנחנו
נקבל הרבה הופעות, יכול להיות שהם לא, קליקים שלא יהיו רלוונטיים, אבל גם אם לא נקבל קליקים, אז היה לנו הרבה הופעות ומעט הקלקות, זה אומר שאחוז ההקלקות שלנו היה נמוך, ולכן הציון שלנו יהיה נמוך, לכן זה מאוד מאוד חשוב להיות מאוד מדויקים בתחום לענבל, הזה. לענבל חשוב שזה יהיה בפייסבוק, יש לה המון קהל יעד שמה. מצוין, אז כמו שאמרתי, תראה, יש תקציב, וזה ביחד עם, כמובן ביחד עם מי שבעל החנות או בעל האתר, קובעים איפה נמצא קהל היעד ומה כדאי לעשות, וגם כמובן אפשר לשלב בין שני הדברים האלה, זאת אומרת, אפשר לקחת את החלק הארי של התקציב לפייסבוק, אבל לא לוותר על חיפושים מאוד ספציפיים בגוגל, זאת אומרת, יכול להיות שכדאי לנו כן להיות בשני המקומות. אני מניח שהרבה מאוד מהקמפיינים שאנחנו נעשה, הם יהיו גם, הם יהיו משולבים, הם לא יהיו רק גוגל או רק פייסבוק. אוקיי. התכתוב ביניהם זה כבר משהו שהוא נחליט בהמשך, לפי המחקר ולפי הבדיקות שאנחנו נעשה. מאיה בן גידה, היא לא הצליחה להבין מהסבר איך מיישמים את כל הסיפור הזה בפועל. תראה, אז קודם כל יש את המשתתפים בוובינר, זה אנשים שאמורים, רוצים ובונים אתר מכירות. שאתר מכירות צריך למכור. אני מאוד ממליץ, בטח בשלב הראשון, להשתמש בחבילת מקצוענים, להרגיש את הנושא הזה, לראות איך זה בעצם משפיע על הטראפיק, וכמובן על המכירות. בסופו של דבר, המטרה היא שאנחנו ננהל את הקמפיין הזה, בכדי שלכם יהיה לכם זמן לנהל את החנות, ולנהל את העבודה. זה לא הדרכה עכשיו, זה וובינר שהוא ככה ממש קצה המזלג. בשביל להתחיל לבנות לבד קמפיינים צריך קצת להיכנס יותר לעומק. אז אני אישית חושב שבטח בעלויות האלה, אני חושב שמאוד כדאי להשתמש באופציה הזאת. אני מבטיח שזה קמפיין יהיה אולטרה מקצועי, לא רק מקצועי. אוקיי. קטיה שואלת, מה עלות הדרכה וליווי לבניית דף פייסבוק ולקדם אותו? זה משהו אני שהיום, לא... זה משהו שהיום קטיה יכולה לקבל בחבילת המקצוענים, או זה שירות נוסף שאנחנו יכולים לתת ללקוחות החנות האינטרנטית. בחברת מקצוענים לא. לגבי שירות נוסף, אנחנו לא ממש תמכרנו נושא של הדרכות, אולי בעתיד. כרגע אני לא רואה שזה יהיה הדרכה. בנושא הזה, פשוט כי אני לא חושב, אז זה הדרכה שצריכה לקחת כמה שעות, פרונטלית אחד על אחד, ואני מניח שהעלויות שלה לא יהיו זולות במיוחד. עוד שאלות חברים? מישהו לא הבין משהו, רוצה שאני אחזור על איזשהו נושא בוובינר? אנחנו נמתין עוד מספר דקות, מקווים בעיה. שעזר לנו המון. בהמשך השבוע אנחנו נפרסם ויהיה עוד וובינר הדרכה על בניית החנות, הדרכה ראשונית ככה על ההקמה הראשונית של החנות, במידה ואתם מעוניינים איך ניגשים לכל העניין של החנות האינטרנטית שלי, אז זה גם יום בהמשך השבוע זה יהיה, וככה תוכלו להבין יותר מאיתנו. היום העדיפות היא כן עסק שרוצה לפתוח את עצמו לעולם האינטרנט ולמכור בוא נגיד למצוא איזשהו גירוי חיצוני, כן העדיפות לקחת את חוויית המקצוענים, מהסיבה היא כזו. חוויית המקצוענים נותנת לך שני קמפיינים ממומנים של גוגל ופייסבוק בסך 1,100 שקלים. מתוך ה-1,100 שקלים האלה יש 200 שקלים שהם לקמפיין, הניהול הקמפיין עצמו. במידה ולקוח לא מעוניין בחוויית המקצוענים, הקמפיינים האלה הם מתוחרים, הורדנו מחירים טיפה, המחיר של ניהול קמפיין עולה
מחוץ לחוויית המקצוענים. אז ככה שאם בן אדם מעוניין לקחת חבילה מתקדמת, שהחבילה האמצעית, וגם להוסיף קידום, העדיפות היא בשבילו, גם יהיה לו זול יותר לקחת מקצוענים. כן. ראיתי פה סטודיו לפילאטיס, עכשיו אני רואה את זה. ענבל. לענבל. אז ענבל, באופן כללי, סטודיו לפילאטיס הוא מונחה שני דברים הכי חשובים, זה המיקום, זאת אומרת, אם הסטודיו לפילאטיס שלך בגבעתיים, אז מן הסתם האזור של הפרסום בפייסבוק צריך להיות גבעתיים. אגב, אפשר לעשות את זה גם בגוגל לצורך העניין, כן אפשר לתחם אזורים רלוונטיים ורלוונטיים פחות, ולהוציא אותם. זאת אומרת, לא כל מי שנמצא נגיד בחיפה וכותב סטודיו לפילאטיס, אז לא צריך לראות אותך, כי הסיכוי שהוא יגיע מחיפה הוא מאוד נמוך, ולכן אנחנו מנסים להיות כמה שיותר מדויקים בפרסום שלנו. וכן, באופן כללי, סטודיו לפילאטיס, אז יש אזור גילאים ויש גם מין, זאת אומרת נשים, זה כדאי מאוד לכוון את זה מודעות לנשים, לתת גם מודעה שתדבר בשפה הנכונה, אבל אני חושב שזה משהו איך אומרים, יפה שעה אחת קודם, צריך לעשות לזה קמפיין, זה יעזור מאוד לעסק, זה עובד. קטיה שאלה משהו לגבי העלות, שזה בנוסף. ה-1100 זה לא תשלום נוסף ל-1990, אלא זה בתוך ה-1990. מישהו שאל את זה, זה לא בנוסף. זאת אומרת, 1990 זה כל העלות, זה החנות פלוס השיווק והקידום והניהול שלנו. אז כדאי לחדד את העניין הזה. טוב, יש עוד שאלות? אני כאן. כן, אנחנו פה עוד 3-4 דקות, ממתינים לכם. אין בעיה. ענבל אומרת שהקורסים שלה של הפילאטיס הם כלל ארציים ומיועדים למדריכים בלבד. בואו תן לה ככה טיפ. אז אם ככה, אז קודם כל צריך לבדוק לצורך העניין בגוגל, בפייסבוק, בוא נדבר שנייה על פייסבוק, נראה באמת יותר, רוב התקציב הייתי מפנה לפייסבוק, למרות שקודם כל מי שכותב קורס פילאטיס למדריכים או קורס מדריכי פילאטיס, באופן ודאי חייבת להיות גם בגוגל, זאת אומרת בסיטואציה הזאת זה משהו שלא הייתי מוותר עליו, ממש באופן אפילו חד משמעי. מי שכותב קורס מדריכי פילאטיס, המודעה שלך צריכה להיות שם בגוגל בתוצאות הראשונות. הסיכוי שתביא משם עבודה הוא מאוד גבוה. לגבי פייסבוק, אז מן הסתם צריך להבין מה ההבדל בין מי שרוצה להתאמן בפילאטיס לבין מי שהוא מדריך בפילאטיס. לכן, מדריכי פילאטיס בדרך כלל יהיו בקבוצות מסוימות, הם יהיו בפורום, זאת אומרת, ינהלו אפילו קבוצות או פורומים, וצריך למצוא אותם קצת יותר בפינצטה מאשר לקוחות כלליים. זאת אומרת, צריך לעשות עבודה ולהבין איפה אותם מדריכי פילאטיס, או אנשים שרוצים ללמוד פילאטיס, או להיות מדריך פילאטיס, נמצאים. וזהו, צריך לבדוק את זה, זה לא משהו שאני יכול לשלוף מהשרוול, אני לא יודע איפה מסתובבים אותם מדריכים פילאטיס לעתיד. כל עניין של חקר שוק שאייל בתור מנהל הקמפיינים עושה, זה חלק מהחבילה. נכון. קטיה שאלה אם הקמפיין המקצוענים כולל גם שיווק בפייסבוק או רק בגוגל. וזה בשניהם. לא, זה בשניהם לגמרי, זה נורא תלוי במוצר וברצונות שלנו. כמו שהסברתי, אני מניח שרוב הקמפיינים יהיו משולבים. אלא אם כן יש מוצר שאני, אתה יודע, נוכל להגיד שהוא באופן מובהק כדאי רק בפייסבוק או רק בגוגל. אתן דוגמה לצורך העניין, נגיד פסיכולוגית, לא הייתי מפרסם בגוגל, הייתי הולך לפייסבוק. מצד שני, אינסטלטור, או משהו כזה, הייתי הולך לגוגל ולא לפייסבוק. זאת אומרת,
או מנעולן לצורך העניין, נתקעתי עם, נשבר לי המפתח במנעול, ואני עכשיו צריך לפרוץ את הדלת, ואני חייב כרגע מישהו שיגיע אליי, אז מן הסתם גוגל הרבה יותר רלוונטי לנושא הזה. אז זה נורא משתנה ממוצר למוצר, משירות לשירות, אבל אנחנו בדרך כלל יודעים באיזה מוצר ושירות, מאיפה כדאי לו להיות ובאיזה התאמה. זאת אומרת, זה לא חייב להיות חצי-חצי, לא חייב באיזה... החיים הם לא חייבים להיות סימטריים ש-50% הולך לפייסבוק ו-50% הולך לגוגל. אנחנו נמצא נכון מה המחירים, איפה נמצא הקהל, מי אנחנו חושבים ייתן לנו בעצם את האמרות הכי טובות, ושם אנחנו נפרסם. יכול להיות, כמו שאמרתי, 800 לפייסבוק ו-300 לגוגל. מעולה. אז ענבל שואל עוד שאלה, האם החנות האינטרנטית שלנו יכולה לענות על הדרישה של השיווק בפייסבוק וגוגל? כן, לא ברור. השיווק? השאלה היא... תראה, מה זה חנות... שוב, ענבל בעצם יש לה... היא מדריכה של פילאטיס, או מדריכה... יש לה סדנה למדריכי פילאטיס. אז קודם כל, החנות האינטרנטית, המטרה הראשונית שלה זה למכור מוצרים. זאת אומרת... כמובן גם שיווק. אפשר גם לעשות שירותים, אבל זאת אומרת, אין שום מניעה שזה בעצם, החנות הזאת היא תהפוך לאיזשהו אתר בעצם, פחות לחנות, יותר לאתר. השימוש שלה יהיה כזה, כי אלא אם כן היא תמכור שם מזרונים או משהו כזה, או איזה מוצרים נלווים לנושא הזה. אבל בטח החנות הזאת זה אתר שהוא נבנה, כמו שאמרתי, בצורה הכי טובה לפרסום, גם בגוגל, גם בפייסבוק, ובוודאי, כשלוחתים קליק על אותה מודעה שאנחנו נפרסם, יגיעו לאתר שלך או לחנות שלך, לא... אין פה שאלה בכלל. זה בנוי בצורה כזאת שזה מאוד מותאם לפרסום האתרים האלה או החנויות האלה. עוד שאלות? בקדיה יש תכשיטי כסף ומרחב גדול לקהל היעד, ויש לה כבר חנות קיימת בתוך קניון. זה נוגע אליה, תסביר לה כמה זה נוגע אליה. בוודאי, מה זאת אומרת, זה בדיוק הרעיון של כל הנושא הזה של חנות אינטרנטיות. בחנות אינטרנטית, הלקוח לא צריך להגיע לקניון, הוא לא צריך לצאת מהבית אפילו. אני ראיתי מספרים של נושא של כמות של ישראלים שקונים, זאת אומרת, יותר מ-80% מהישראלים היום כבר קונים שירותים סלש מוצרים באינטרנט. אם הם קונים בגדים לילדים בנקסט, אם הם מזמינים טיסה איך זה נקרא, סקאי, משהו, או ביטוחים, כמו שאתם מכירים כל הסיפורים עכשיו עם שוקה וזה. ישראלים, בכלל, העולם המערבי, יותר ויותר קונה באונליין, ובעצם במקום חנות אחת בקניון, תהיה לך עכשיו גם חנות בכל ישראל, או אפילו, את יודעת, אם יש לך תכשיטי כסף, אפשר גם לבנות חנות שהיא תהיה גם בעולם, אבל לצורך העניין, בסופו של דבר, חנויות בקניון זה מעולה, אבל זה משהו שיכול לתת אקסטרה. משהו שהוא לא מצריך ממך השקעה בעוד מקום, בלזכור או עוד עובדים, פשוט התנהלות תוך כדי שאת מנהלת בחנות בקניון, את יכולה גם לעשות עסקאות באינטרנט ולמכור מוצרים. אני חושב שזה קלאסי, ממש מוצר קלאסי לשיווק באינטרנט. קטיה, תצטרכי לבנות דף פייסבוק. פתיחת דף פייסבוק זה דרך מאוד פשוטה, יש מדריכים גם, אם תרצי נוכל לעזור לך למצוא אותם. מה שאייל עושה... חשוב לפחות שיהיה דף פייסבוק אישי, גם בסדר, אבל חייב שיהיה דף פייסבוק. אי אפשר לפרסם בפייסבוק בלי שיהיה לך פרופיל בפייסבוק. לא חייב דף עסקי, בדרך כלל עדיף. אני קטעתי אותך. לא, זה בסדר גמור. אוקיי.
תסביר עוד פעם, יש לנו עוד שאלה. מאיה בן גידה שואלת, מה זה קידום? קידום זה כל התהליך שהראינו לכם עכשיו. זה נקרא קידום האתר, קידום מילות מפתח. הרעיון הוא כזה, אם אנחנו בונים ומשקיעים ובונים חנות אינטרנטית, מאוד חשוב שגם יהיו לחנות הזאת מבקרים, זה כל העניין. הרי לא מספיק לבנות חנות יפה ככל שתהיה, או לא יודע, יעילה ככל שתהיה, בשביל למכור מוצרים צריך שיהיו אנשים, אם זה חנות פיזית או אם חנות אינטרנטית, זה לא משנה. אז יש אנשים שמזכירים חנות בשנקין, ויש אנשים שיכולים לעשות גם וגם, זאת אומרת, גם חנות פיזית, גם בלי חנות פיזית, יש הרבה מאוד עסקים היום שאין להם בכלל חנויות פיזיות, זה כבר, יש חלק מסוג של, אפילו ברמת הסופרים כבר, הרבה מאוד מהקניות כבר נעשות בבית, וזה פשוט כלי יחסית זול, בטח בשביל עסק קטן ובינוני, שיכול באמת להתפתח ואתה יודע, לחיות, לקנות, למכור מוצרים. תמיד כרגע יש ביקוש למוצרים, השאלה היא בעצם מי יותר טוב בפרסום. זה השאלה היחידה. מי מביא את הקהל שלו למקום הנכון. יש פה עוד משהו, שאלה? רוני שואל, כמה קריטי בעיניך להשתמש בדומיין מקורי, והאם זה משפיע על מילות מפתח? זה לא משפיע על מילות מפתח. דומיין מקורי, אני חושב אם אני קצת יצא מהפרסום בגוגל או פייסבוק, בכלל פרסום או מיתוג, עדיף שיהיה דומיין שלכם שגם יש לו איזו זיקה למוצר או לשירות. אבל זה לא משפיע כהוא זה בנושא של מילות מפתח, הציון איכות לא רלוונטי אין בזה שום הקשר בין הדומיין לבין הציונים או הפרסום. במובן הטכני אין צורך בזה. טוב, אנחנו נמתין עוד דקה, 2, ואנחנו נסיים את הוובינר להיום. תודה רבה לכולם שהגעתם להשתתף בוובינר הדרכה על קידום בגוגל ופייסבוק. כן, תודה רבה. מקווים כן, אני חושב כדאי לעשות את זה, זה משהו שאמור באמת לתת upgrade לעסק, או להקים עסק חדש, שוב, כל אחד מהסיפור שלו, אבל זה עובד, קונים באינטרנט וזה רק הולך וגובר, זאת אומרת, הגיע מצב לא רחוק היום שמי שלא יהיה לו חנות באינטרנט, לא ממש יוכל, אתה יודע, לא ממש יוכל להתקיים מהמחירות, כי אחוז הקניות באינטרנט הולך ועולה באופן מאוד מהיר ומאוד חד. חשוב לי, אתה יודע מה עוד דבר להגיד, זה גם, אני יודע, חזרנו על הנתון הזה ש80% מהאנשים קונים באינטרנט, אבל צריך להבין שהאנשים האלה קונים באתרים, בדרך כלל שיש להם רמת אמינות גבוהה. ובעצם זה איזשהו, אני חושב שזה איזשהו ערך מוסף שיש לחנות של ישראכרט, ובאמת שברמת הגולש, ברמת מי שקונה, הוא יודע שהחנות הזאת יש לה איזשהו אמינות שהיא מעל הממוצעת. בכל זאת, ישראכרט זה חברה גדולה ומוכרת ומכובדת במשק הישראלי, הרבה מאוד אנשים מעדיפים לקנות במקום בטוח, מאשר במקום שהם לא מרגישים בטוח. זה יכול להיות אתם יודעים, במקום האחר הוא כן בטוח. פשוט הנושא של ההרגשה ושל האמינות והביטחון בזה שאתה יכול להתנהל עם המוצר כמו בחנות רגילה, וכל הנושא הזה, לדעתנו אמורה דווקא להשפיע לטובה על החנות של ישראכרט, כי יש להם בעצם רמת אמינות מאוד גבוהה. יש אבא ואמא בסופו של דבר לנושא הזה. זהו, אנחנו נסיים.
כן, תודה רבה לכולם. מגניב. יופי, מאיה, תודה לכם. אני אשמח אם תרשמי את הטלפון שלך ואני אצור איתך קשר דרך המערכת, או שאחד הנציגים, ונוכל להסביר לך את כל התהליך. תודה רבה לאדם, לאייל, אייל, סליחה, אייל, סליחה, פעם אוי, עשירית. ושוב, נקרא לך ירושלים בסוף, ולא ציון. יאללה, ביי, להתראות לכולם. ביי, להתראות.